לפני שנראה טבלה מעניינת על שער הרחמים, נראה מהו שער הרחמים. שער הרחמים בירושלים הוא השער דרכו יבוא המשיח, כשמופיע בפקיד על פי מסורת יהודית, שעל פי המשיח ייכנס בו באחרית הימים, שהוא רכוב על חמור ופניו מצד המבשר אליהו הנביא. כן, מעניין. כן, באמת חשבנו לראות, אולי יש בדילוגים איזה משהו מעניין, יום כיפור, יום פורים, פסח, אין זמן מתאים למשיח. אז מילא שמנו שער הרחמים לא הופיע, אבל שער הרחמים הופיע. מי יש פה שער הרחמים? מאוד מעניין. ומופיע פה מינימלי בתורה, יום פורים. כן, יום פורים. ואיפה שער הרחמים בירושלים? כתוב בירושלים, ידוע שמופיע ביהוד ירושלים בתורה. ומעניין ביותר שמופיע במרכז משיח. יחד עם זה גם עם אליהו שיבוא איתו, בן ישי, מעניין, זמן של ישועה, מקווה של ישראל כמובן, ויחד עם זה גם הדמיות של פורים, אסתר מופיעה פה, וגם מרדכי מופיעה פה, כן, קוראים דברים מעניינים. והתקווה היא באמת שישראל יעשו תשובה, פי התשובה, ואז באמת נזכה כבר, באמת, נשאר החמים, אולי... המוסלמים מרגישים והרגישו שזה מקום שדרכו יבוא המשיח, ולכן ידוע אשפז שם שם קברים, קברים גויים שלא מתנהים, אבל עשו הכל למנוע חס ושלום. מעניין אולי ההתעוררות עכשיו של המוסלמים בהר בשער החמים, זה וידוע שאיך החז"ל אומרים, אם הוא לא יודע מה זה לא, יכול להיות שזה מרגישים משהו שמה שמתקרב, אבל הכי חשוב זה כמובן שישראל יעשו תשובה, כי התשובה, האיש שתביא את המשיח, היא תשביא את האחים. זה אגב מעניין שגם בני יוסף מופיע פה, מעניין גם משיח בן יוסף, ואולי זה השלב במובן התחלתי. יכול להיות, זה עבודה מעניינה, כפי שרואים את מינימלי, ושמענו הפעמים שמינימלי מאוד משמעותי, ויום פורים מינימלי, יחד עם זה, הדמיות של פורים, שזה אסתר ומרדכי, והתקווה שכבר בשנה הזאת, תשע"ח, יזכה לגאולה, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, בן ישי, ונזכה עם אליהו, לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן.